ישראל נלחמת מזה עשרות שנים בטרור הפלסטיני הרצחני. אולם בזמן שלוחמים מסכנים את חייהם בחזית, פועלים ארגונים בתוך ישראל להחליש את ההרתעה ולסייע למחבלים. הכירו את המוקד להגנת הפרט, ארגון זכויות אדם שהוקם בשנת 1988 על מנת לטפל בזכויותיהם של פלסטינים ביהודה ושומרון. למרות כל הקשיים, ב-80% מהמקרים שבטיפולנו אנחנו מצליחים. תחום מרכזי בפעילותו של המוקד להגנת הפרט הוא סיוע למחבלים ומשפחותיהם. הם מספקים מידע על עצורים מנהליים, עותרים נגד הריסת בתים ודואגים לביקורי משפחות כלואים. לפנק, לפנק, לפנק. في غير המוקד عهد حاولت تساعدكم مؤسسات حقوقيه الصليب الاحمر والله انا بتذكر بس هي اللي بتذكرها هي هموكيد السنين الاخرونات بالو بشخيم وبكفرين شسبيبه صبت تحكيرانيين של ארגון אלקן تحت סיפור קיסוי במטרה לחשוף את האמת על פעילות המוקד לגנת הפרט. בראיונות מצולמים שנערכו עם מחבלים מורשעים ועם בני משפחותיהם, נחשפת האמת המטלטלת, הולדות הסיוע הרב שמעניק הארגון למחבלים ולתומכיהם. בשביל לאוקטובר 2018 נכנס אשרף מנוואלה, המחזיק באישור עבודה, למפעל המחזור אלון שבאזור התעשייה ברקן בשומרון, כשהוא חמוש ברובה. הוא עלה לקומת המשרדים וירה בקים לבנגרוד, השם מקום דמה, שישבה על שולחנה. לאחר מכן הוא פנה למשרדו של זיו חג'בי, השם מקום דמו, וירה גם בו. קים וזיו נרצחו במקום. דרך החוצה הוא ירה בעובדת נוספת שנפצעה באורך בינוני ונמלט מהמקום. בדרך לעבודה מתקשר שחר אליי, אומר אבא היה פיגוע וקים לא עונה. ניסיתי גם אני, ראיתי שהיא לא עונה, נסעתי לברקן, הסתובבתי עם האוטו על המקום ונסעתי לברקן. ואז אני רצתי לבפנים, ואז התחיל מאומה, התחילו לרדוף אחריי. קיצור, אני מגיע לגופה, לקים, אני רואה כל מה שהלך שם, ו... אתה עצור, אתה זה, אמרתי, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. מה שאני צריך לדעת, אני יודע עכשיו. הרוצח אשרף נוואלה חוסל בשכם כחודשיים לאחר הפיגוע על ידי כוחות הביטחון. אביו ואחיו של המחבל נעצרו. זה המחבל שברח הכי הרבה זמן לכוחות הביטחון, לא היה דבר כזה. לדעתי, המשפחה שלו היו... אבא שלו ואח שלו היו למטה, חיכו אולי לכנס, לעזור. או לא יודע מה. אחותו, פירוז שרן, מספרת לתחקירן עד כאן על הסיוע שקיבלו מהמוקד להגנת הפרט. ג'דיד טלעת הסריח לאוכתי, לסה פיזיה לרח תכון קדמי, עם טריק מואססת המוקיד ימכן, היא אלי חאולת תצעדנה في اصدار تصاريح يعني. بس انه جست انه نشوف يعني الوالدين ونفوت عندهم. غير هيك يعني موضوع البيت طبعا انتو بتعرفوا انه البيت كمان تم هدمه طابقينهم من انهدموا. فيعني كانوا بحاولوا انهم يمنعوا القرار او يكون اشي قرار مخفف يعني. مؤسسة إسرائيلية ممكن. أعتقد ذلك أنا ما بعرف عنها كتير هي بالجأ يعني مش لإلنا لمعظم الشعب هم لما بصير بهاي الحالات بيقدموا لها وهي بتساعدهم يعني أخي الدين של המוקד להגנת הפרט מספקים למחבלים סיוע משפטי ברמה גבוהה מאוד הרבה יותר מזו שמספקת המדינה לקורבנות הטרור פרקליטות הצבאית ילד שגמר ערכת דין הלך לקורס קצינים אין לו מושג בכלום הצד השני מקבל עורכי דין מנוסים חכמים ותיקים מכירים את כל המערכת טוב טוב טוב. אנשי המוקד עובדים בשיתוף פעולה הדוק עם משרד האסירים הפלסטיני האחראי על סיוע למחבלים כפי שמידע פירוז. هي هذه بتواصل معها خالي يعني بحكم شغله في وزارة الأسرة وهي أكتر مؤسسة حاولت يعني إنه تصدر لنا تصاريح للزيارة. كخ جام مسبر منائل مسراد أسيرين بشخيم سامر سمارة. المقيد هي بينهم مزدوجين اسمه مكتب الشكاوي. مكتب الشكاوي هو خلال 24 ساعة بس بعرف لك وين الأسير وأحيانا إذا تعذر زيارة الأسير ممكن يرفع شكوى لها مكيد تحاول تذلل هذا العقبة. ב-27 למאי 2002 חדר מחבל מבית פוריק ליישוב איתמר וביצע טבח בישיבת חיצים בו נרצחו שלושה תלמידים. עייד סביח הוא אחיו של המחבל נייד סביח ממתכנני הטבח שנידון לחמישה מאסרי עולם.
ומתאר כיצד המוקד להגנת הפרט סייע למחבל בתקופת מעצרו. אבל אנחנו חאולנו נתواصل مع مين الامور غريبه علينا حكولنا في شيء اسمه موكيد بلوتس اعطونا رقم حكيت معه המוקד אעתקד מוחמי, ולמוחמי ג'אב לנה לאיחת את דעווה. המוקד ייצג את ניאד במשפט לאחר הרצח, וכן ליווה את משפחתו מרגע מעצרו. מחבל שקם בבוקר ומחליט ללכת לבצע פיגוע, מבין טוב מאוד שאם הוא לא יארג בפיגוע הזה, יהיה מי שיגן עליו, יהיה מי שיגן על המשפחה שלו, יהיה מי שיגן על הבית שלו, יהיה מי שידאג שהוא יעשה תואר ראשון, תואר שני בכלא, ומי שעושה את זה, זה בעצם עורכי דין של המוקד להגנת הפרט. עומר ברגותי נכנס לכלא עוד בשנת 1978 על רצח ישראלי בפיגוע. הוא שוחרר בעסקת ג'יבריל בשנת 1985, ומאז נכנס ויצא מהכלא הישראלי מספר פעמים על פעילות טרור. من اول يوم اجى الاحتلال واحنا في صراع مع هذا الاحتلال المجرم ولا تنزل وسنبقى حتى يعني تحرير فلسطين يعني. בניו ממשיכים את דרכו הרצחנית. סלח ברגותי ביצע פיגוע ירי בצומת אופרה בדצמבר 2018, בו נרצח עוברה של שירה לב רן וחוסל על ידי צה"ל. ואיסם ברגותי נידון לארבעה מסרי עולם על רצח לוחמי צה"ל יובל מור יוסף ויוסף כהן השם מקום דמם, ומעורבות בפיגוע נוסף. גם למשפחת הדמים הזו המוקד להגנת הפרט מסייע ברוחב לב. והוא ייצג אותם בעתירות למניעת הריסת בתים ובמעצרים מנהליים. גם ברשות הפלסטינית, שמשרד האסירים שלה עובד צמוד עם המוקד, גאים במחבלים ורואים בהם גיבורים לאומיים. الأسير ما ضحى عشان حاله. ضحى عشانه وعشان فانت التزام أدبه وأخلاقه وطني وديني كمان. بدنا نحن بالصف الأول من انضلال بعد الشهداء. عندنا إذا في نلسون مانديلا، عندنا 70 نلسون مانديلا صاروا برا. המוקד להגנת הפרט קיבל בעשור האחרון למעלה מ-40 מיליון שקלים ממדינות האיחוד האירופי ומהקרן החדשה לישראל, והוא מגיש מדי שנה כ-150 עתירות לבגץ בנושאים הקשורים למחבלים ולמשפחותיהם. אותם נלסון מנדלה של הרשות הפלסטינית. גורם כזה שפוגע קשות בהרתעה שלנו, ביכולת שלנו כמדינה, כצבא, לפעול מול מחבלים, הדבר הזה חייב להיפסק, חייב להיפסק. הארגון הזה צריך להיסגר. זו איפה הפעילות של המוקד להגנת הפרט. פרקליטי הסתה. אשכרה, פקליטי הסטן, צריך להגיד דווקא בוותיקן, פקליט הסטן הוא זה שכאילו על אנשים טובים הוא מנסה להגיד דברים. הם, זה התפקיד שלו. הם באמת פקליטי הסטן. עקיבא, תגובות של המוקד? כן, אז תראה, קודם כל פניתי כבר משעות הבוקר למוקד להגנת הפרט. הם קיבלו פנייה מפורטת מאוד עם כל השמות הללו שהם סייעו להם וכן הלאה. הם ראו את הפנייה, שוחחתי איתם טלפונית. עד הרגע זה הם לא ראו לנכון להגיב לממצאי התחקיר. כנראה משיקולים שלהם. צריך לומר משהו על הדבר הזה. תראה, אנחנו, באמת הכפילות הזאת בין המלחמה הגלויה של ישראל בטרור באמצעות המערכת הצבאית שלה, לבין ארגוני החברה הישראלית בישראל שפועלים בכל מיני דרכים להחליש את המאבק הזה. תראה, חלק, לפעמים אפשר לומר, חלק מהדברים הללו לגיטימיים, לפעמים יש דברים שראוי שיתקיימו, אבל כשאתה מגיע למצב כזה, שארגונים פועלים באופן ישיר לסייע למחבלים בצורה כזאת ולמשפחות שלהם, בתוך קשר גם עם הרשות הפלסטינית, כמו שראינו. יש כאן חצייה של גבולות מסוימים שארגונים אחרים אולי לא חוצים אותם. גם הם מונים בכסף זר של מדינות זרות, שבעצם מממנות, כאילו בעצם מממנות טרור, טרור נגד ישראל. אם אתה מסתכל על זה בעקיפין, זה אם אתה מגן על טרוריסט, על מחבל, אז אתה פוגע במדינת ישראל. גלעד, בוא תמפה לנו באמת את הבעיות המרכזיות שאנחנו צריכים להתמודד איתם, אחר כך בוא ננסה לדבר על פתרונות. תראה, אני אנסה להמחיש את זה. בעצם, בגדול, זה פגיעה מאוד קשה בהרתעה, והפגיעה הזאת גורמת עוד ועוד רציחות של יהודים. זה שמחבל מרגיש בטוח לקום בבוקר ולרצוח, הוא יודע שהוא יקבל הגנה, זה מהסיבה הפשוטה. היום אחרי שמחבל מבצע פיגוע, אם הוא לא נהרג, מישהו פספס שם את הכדור בראש שהוא אמור לקבל, הטלפון הראשון שהוא עושה זה לא לגדודי חללי לקצה או משהו כזה. הוא מתקשר לעורך דין של המוקד. ואם בטעות הוא מתקשר למישהו במשרד האסירים הפלסטיני, כמו שראינו, מה משרד האסירים הפלסטיני עושה? נותן לו את הטלפון של המוקד ואומר לו, תקשר למוקד, זה הנציגים שלנו. עכשיו, אתה שואל, מי זה המוקד להגנת הפרט? לפחות 80% מהמימון שלהם זה ממשלות זרות. ממשלת גרמניה, ממשלת נורווגיה, ממשלת שווייץ, ממשלת הולנד. עכשיו, אני בא ואומר, בא גורם כזה, מציג את עצמו כיותר ציבורי הרבה פעמים, נגד הוראות הפתיחה באש של חיילי צה"ל, נגד שב"ס, אומר, אני הציבור.
מי מתקצב אותו? 80% הציבור לפחות. הגרמני מתקצב אותו. הציבור השוויצרי. אז אני אומר דבר פשוט. יתכבדו השגריר הגרמני, יתכבד השגריר הנורווגי, וישלח עורכי דין גרמנים, עורכי דין נורווגים, שיבואו לבית המשפט ויגידו, אנחנו מגינים על רוצחי יהודים. מה קרה? למה הם צריכים להשתמש ביהודים שיגנו על רוצחי יהודים? מה הסיפור הזה? יש פה איזה ניסיון הסתרה שמדינת ישראל כאילו מתעלמת ממנו. עכשיו, זה לא פעם, פעמיים. זה מ-1988. 35 שנה הארגון הזה פועל. זה לא רק הוא, יש עוד כמה ארגונים שהם, אבל הוא הארגון המרכזי. בעיקר היום כשאדם, חס וחלילה, נרצח בן משפחה, הוא מגיע לבית משפט, הוא פוגש את המוקד להגנת הפרט. באיזה עוד תיקים המוקד להגנת הפרט? בכל התיקים, משפחת פוגל, כולם. משפחת, לא, כן, צריך להגיד, באירועים הקשים ביותר. בארנוף, בפיגוע של הארנוף. אני רוצה להגיד משהו על הדבר הזה, כי אנשים לפעמים מתבלבלים בין כל הארגונים. תראה, יש ארגונים שפועלים בשביל לעזור לאנשים תמימים בצד הפלסטיני. בסדר? אפשר להתווכח גם על זה. מחסומים שפוגעים בחופש תנועה של אנשים. אפשר לדבר על זה. זה הקרקעית. אפשר לדבר על קרקעות. אפשר לדבר. תעסוקה. אפשר לדבר. 100%. יכול להיות שיש ויכוח, אבל זה משהו אחד. זה לגיטימי. לבוא ולייצג ספציפית את האנשים שעשו פיגועים. לייצג את המחבלים או את בני המשפחות של המחבלים. זה לא שאתה מדבר על איזה סוגיית רוחב או משהו כזה. אתה מדבר על האנשים הכי רעים בצד השני, הכי בעייתיים בצד השני, אנשים שממש... הוא אמר, למשל, רוצחי משפחת פוגל. אנשים שממש רצחו ופגעו ביהודים ללכת ולהתעסק דווקא בהם, אני חושב שפה מדובר במשהו אחר. אז צריך להבין, אנחנו לא מדברים על ארגון זכויות אדם רגיל, מדובר בארגון זכויות שעוסק במחבלים בצורה מאוד מאוד מרכזית בתחום... זה לא אגודה לזכויות האזרח, זה המוקד, אני לא חושב שהיא פעילה מאוד בתיקים כאלה. המוקד הוא באמת... גם אגודה פעילה, אבל... אבל אגודה גם פעילה במחבלים. פרקליטי הטרור. הארגון הזה פרקליטי הטרור. תן לי להבין, על כמה כסף אנחנו מדברים בשנה מייצר האירועים האלה בערך על סדר גודל של מה המחזור של ה... בערך 6-7 מיליון שקלים בשנה, זה כבר 35 שנה, זאת אומרת עשרות מיליונים שהגיעו ממדינות אירופה לאורך השנים. ומה שרציתי להגיד, אנחנו, היה חשוב לנו להביא את הקול של הרשות הפלסטינית. כשאומר פה הנציג של הרשות הפלסטינית בנבלוס, בשכם, ואומר, אני מפנה את המחבלים שאני רואה בהם גיבורי האומה, למוקד להגנת הפרט. נלסון מנדלה הוא קרא להם, לרוצחים של ילדים קטנים. זה עובד של הרשות הפלסטינית. זאת אומרת, יש פה ממשק בין ממשלת גרמניה לבין הרשות הפלסטינית, כדי לסייע לרוצחי יהודים. זה הקונספט בעצם שאנחנו נמצאים בו. ואני רוצה לנצל את הבמה הזאת ולפנות באמת לשר המשפטים יריב לוין, אני בטוח שהוא רואה את התוכנית הזאת, ולהגיד לו, אתה אחראי על רשם העמותות. תפנה מחר בבוקר לרשם העמותות ותשאל אותו שלוש שאלות. אחד, האם יותר מ-80% מהמימון של הארגון הזה מגיע מממשלות זרות? שתיים, האם במשך 35 שנה הם מסייעים לרוצחי יהודים פעם אחר פעם? שלוש, האם הם מציגים את עצמם כיותר ציבורי? אני אומר, אם התשובה לשלושת הדברים האלה היא כן, ואני אוסיף בסוגריים שבפרק הבא אנחנו גם נראה את האג'נדות של האנשים מתוך המשרדים. כן. תקרא לסגור את הדבר הזה. תודיע למזכירות בתי המשפט, בתור שר המשפטים, שהארגון הזה לא יכול להיות יותר ציבורי, הוא לא יכול להשפיע על הוראות הפתיחה באש של צה"ל, הוא לא יכול להשפיע על חיפושים בבתים של מחבלים. כלומר, הם מתעסקים בהוראות הפתיחה באש וצה"ל, בו זמנית שהם מגינים על המחבלים מהאיומים ביותר. אני רוצה לומר על זה משהו. קודם כל, התשובות לשאלות הללו, מי שיכנס בגוגל עכשיו לאתר... כן, כן, כן. כן, אבל תראה יותר פשוט מזה, להיכנס בגוגל עכשיו לאתר של המוקד הגנת הפרט, לגלול עד למטה, איפה שיש את כל האותיות הקטנות שאף אחד לא קורא, כתוב, רוב המימון של לנו זה במדינות זרות, זה כתוב שם. לא רוב, זה יותר מ-80%. כן, מימון העיקרי, יש איזה ניסוח שם, הכל כתוב שם בפרונט, לא צריך אפילו לדעת להסתכל במסמכים בתוך זה. עכשיו תראה, אני רוצה להגיד משהו, תראה, צריך לשים לב, הארגון הזה הוקם בשנת 1988, קרו דברים מעניינים בדיוק בתקופה הזאת, זה כמובן קשור לפרוץ האינתיפאדה של הפלסטינים, כן. זה אותו תזמון פחות או יותר, וגם מה שקרה, אנחנו מדברים על מספר שנים אחרי שאהרון ברק הרחיב את זכות העמידה בבגץ רסלר, והוא אמר, הוא המציא בעצם את הרעיון הזה של יותר ציבורי. כל אחד יכול לעתור, גם מי שלא נפגע גם אם לא נפגעת באופן אישי, גם כאילו למחבל או למשפחה הזאת, יכולים לעתור באופן אישי. פה בעצם מייצר... תמיד יכלו, גם עתרו באירועים. גם אז, עכשיו זה כאילו המוקד בא, כאילו יותר ציבורי, בשמם. ולכן הוא יכול לשחק פעם אחר פעם בבגצים. בבגצים, והוא יכול להתעסק גם במדיניות. וזה אחד הדברים המרכזיים שהגוף הזה עושה, כמו שבאמת... למשל, תן לנו... גלעד אמר, אנחנו בפרק הבא נתעסוק יותר בעניינים הרוחביים הללו. תן לנו רמז, בתפיסה של... הנושא של הריסת בתי מחבלים, המוקד להגנת הפרט, הוביל את העניין הזה במשך שנים ארוכות, בעתירות חוזרות ונשנות לבגץ, עד שבסופו של דבר הצבא התחיל להתקפל ולסייג את עצמו ולמתן את עצמו, וכבר מרצונו הוא אימץ חלק מהאג'נדות של הארגון הזה. הוא לא רצה לקבל בראש מבגץ. הוא מבין, הוא מבין.
אישית, אני הייתי עכשיו חודש במילואים כממפי. כן. אני מגיע לקבל את הוראות הפתיחה באש מהמגד, הוא מתחיל להקריא לי מסמך משפטי, אני אומר לו, אני לא מבין, אנחנו בצבא או בבית משפט? הוא אומר, לא, יש המון ארגונים שפועלים בזירה המשפטית, יש לנו הנחיות מהייעוץ המשפטי. זה הוראות פתיחה באש מול מחבלים, מול חיזבאללה? אבל זה מעיד על משהו אחר, זה מעיד על משהו עמוק יותר, מה שקרה לצבא. אתה יודע, אני כל הזמן חושב על אירוע סג'איה. אבל יש פה שחיקה במשך השנים. והחבורות האלה, כל העתירות האלה. העתירות האלה, באמצעות בית המשפט העליון, מחלחלות מלמעלה לייעוץ המשפטי לתוך הצבא, ומייצרות, כאילו, הצבא כבר מראש עוצר את עצמו, עוד לפני שהוא בכלל מתחיל לפעול. נגיד לך מה הצבא, בנושאים המשפטיים האלה, אחד הדברים שהכי מפחידים את הצבא, זה פסק דין נגדו. כן. אז כשיש עתירה, הרבה פעמים הצבא יעדיף לוותר נקודתית בעתירה הזאת, אומרים לו, בוא תוריד עמדת שמירה. אומרים לו, בוא, יש איזה עתירה נגד איזה אחת מאורות הפתיחה באש. הצבא אומר, אני כבר מיוזמתי, אני אעשה איזה משהו. עזוב, אנחנו מכירים את הסיפור בגאצה, שיקוני בגאצ, שהם כל הזמן טוענים שלא היה, בסיפור שטלי חטואל, השם יקום דמה ובנותיה, הרי אחד הטיעונים של בגאצ, זאת אומרת, לא נתן בכלל צו, אתם לא צריכים לתת צו, ברגע שאתם לעסוק בזה, הצבא בורח לאחור. זה הסיפור, הצבא גם בזווית, זה עניין חשוב, גם בעניין המשפטי. אתר שם גם בעניין של הבתים, גם בעניין המשפטי, אני לא זוכר כרגע, אפשר לבדוק את זה, אבל גם בעניין המשפטי, הצבא בעצם פועל בהכלה. הוא אומר, אני מעדיף עכשיו, אני את האירוע הטקטי הזה אני אסגור. אולי אנחנו עושים לצבא חיים. את האירוע הטקטי הזה אני אסגור, אני אוותר, רק שלא יהיה נגדי פסק דין חלוט. אני יודע שזה לא קשור ממש למוקד הגנה, אבל אנחנו עושים לצבא חיים קלים. הצבא בונה את המבנה המשפטי הזה, הוא בנה קונסטרוקציות משפטיות מטורפות, הכניס לחמלים, קציני דין בינלאומי, הכל מיועד לזה. אנחנו כבר במציאות שהצבא מגיע לכל קרב, אתה יודע, שולח את הילדים שלנו עם ידיים קשורות. בוא תיקח יום גנרי בבית המשפט העליון של מדינת ישראל, תראה את כל הדיונים. לפחות 30% מכל יום גנרי זה הארגונים האלה, המוקד להגנת הפרט, יש דין, האגודה לזכויות האזרח. זאת אומרת, כבר יש שחיקה. איך הם רואים את הפתרון? במשך כל כך הרבה שנים, שהם מאפשרים להם בתי המשפט להיכנס ולהציג את הנרטיב שלהם עוד פעם ועוד פעם, שכבר מערכות האכיפה במדינת ישראל ומערכות הביטחון כבר לא יודעות איך להתמודד עם הדבר הזה. יש פה באמת עניין, יש פה באמת עניין של חוסר שוויון במובן הזה של הרמה. תראה, דן יקיר, מיכאל ספרד, העותרים הללו שחוזרים על עצמם כל הזמן, גם במוקד להגנת הפרט, גם בארגונים אחרים, זה אנשי מקצוע. הם עשרות שנים הם ממומנים או שהם עושים את זה פרו בונו? הם מקבלים מזכורות מהארגונים הללו ברוב המקרים, אני לא רוצה להגיד משהו זה, אבל תראה, זה אנשי מקצוע, זה עורכי דין של זכויות אדם. הם עומדים מול פרקליט של יומיים. הם מקצועים בדבר הזה, הם מפרסמים מאמרים אקדמיים, זה אנשי מקצוע מהמעלה הראשונה, ומולם עומדת הפרקליטות הצבאית, או פרקליטות המדינה. לפעמים זה אנשים ברמה גבוהה יותר, רמה גבוהה פחות, לא תמיד הם מתמחים בזה כמו שהחבר'ה האלה מתמחים, ולפעמים אני אגיד לך, החבר'ה העותרים, הם כותבים את הטקסטבוק שהעורכי דין של המדינה לומדים בלימודים כבר. כן. זאת אומרת, יש כאן איזה מין מעגל. איזה איזון חוזר, זה הביצה והתרנגולת. כשאתה עוסק במשהו אחד, אבל מה אנחנו עושים, הנה, אתה רואה מה עושה, אנחנו מדברים רפורמה וכו' וכו', נקודתית. איך אפשר, הרי היו ניסיונות להיאבק בארגונים האלה ומה שהם עושים. שני דברים. וזה סיום. כמו שמדינת ישראל לא תפעל עכשיו בגרמניה ותממן ארגון שיפעל נגד צבא גרמניה, או בנורווגיה ותממן ארגון נגד נורווגיה או ארצות הברית, כי אז יגרום למשבר דיפלומטי, אין, הם לא יכולים לעבוד פה. כל הסיפור הזה שהם מממנים בכל כך הרבה כסף, ארגונים שפועלים נגד הצבא, זה חייב להיגמר. שתיים, כן. הרפורמה המשפטית, אנחנו חייבים קודם כל לגעת בסיטואציות שעולות לנו בדם. והארגונים האלה שפועלים לפגוע בהרתעה של מדינת ישראל, לפגוע במשפחות שקולות ולעזור למחבלים, הם חייבים לעוף מבתי המשפט. זה חייב לקרות היום. זה אני יכול להסכים איתך, כן, בדקי ומילה אני רוצה באמת לחזק משהו אחד שגלעד אומר, מדברים הרבה על המימון של הדברים הללו ומנסים למנוע אותו בצד המקבל לעשות מס על המימון, או חוק נגד המימון. המימון של מדינות זרות לארגונים בתוך ישראל זה אירוע מדיני. כשראש הממשלה נתניהו טס לחול, חוץ מלדבר על צוללות, על איראן וכן הלאה וכן הלאה עם מנהיגי המדינות, הוא יכול וצריך לדבר על המימון שהם נותנים לארגונים בתוך ישראל. זה אירוע פוליטי מדיני. והגנה על המחבלים מהמתועבים שהיו כאן. תודה רבה לגלעד אחמן קלעד כאן, תודה רבה לעקיבא ביגמן שלנו. יהיה המשך לתחקיר הזה, אנחנו מחכים להמשך, נשדר אותו גם כאן, תודה רבה.